יבוא מזדם זין, השיעור מתחיל בעזרת השם, שלוש שורות האחרונות של הדף הקודם, עומר רב שמעי בראשי. בשיעור הקודם למדנו, הגימור מנסה לתרץ את הקושייה, למה צריך פסוק עולהו שהחויס אישו איננה מתייבמת. הרי אין אסה דויכל לא אסה שיש בקורס, כי אין לנו מקור שהוא כן איתכם. אז הגימור הביאה שלכאורה בברייסה, כן רואים שיש לנו מקור שעשה דויכל לא אסה אפילו שיש בקורס. מה ראינו בברייסה? גם <ש> רייסה אומרת שכתוב בשבס לא יסברו יש בכל מושבייסיכם. המילה משבייסיכם מיותרת. אלומי זה בא ללמד שמה שכתוב אוי אוי ללוכנו דרוי סמישפוט בכל וכל מושבייסיכם. כצריך להרוג בבזן את החייב מיסה. זה לא עושים בשבס. זאת אומרת שלולי הפסוק היינו עושים זאת בשבת. למה? יש מיץ וססה להרוג את המחויב מיסה. ויש להף שיש בי קורס ששאבס, אז רואים שלולא הפסוק אסא דויכא לא יססף לא שיש בי קורס. הגימור אלא, לא תבהר, למה באמת יש לנו מקור לזה, שצריך פסוק לא יסברו שאסור לעשות זאת. ממילא, אז הייתי יום לומד מכך שבכל מקום אסא דויכא לא יססף שיש בי קורס, אז גם אחוי סישו תתייבם, ולכן צריך פסוק עולאו שאיננה מתייבמת. עומר רב שימי בראשי, לא. היי תעני. שהוא צריך ללמוד מלואיסה מהר בכל משהו שישיכם שלא שורפים את החייף שריפה בשבש, לא אם משום דא עושה עשה בדרך אלוהי סעשה לולי הפסוק. אה אלא משום דא מאיסה לא מקלבוכיימה. ולמעשה, יש כאן שלוש שלבים בברייסה שעתה אני מתחבט, האם הורגים בשבת או לא הורגים. בסוף הוא נשאר שלכאורה צריך להרוג וצריך את הפסוק. מה עם שלושת השלבים? אז הוא מבאר. ואוכל קומה, הברייסה פותחת כך. מה אני מקיים? מחלליה מואיס יומוס, בשער מלוכס, חוץ ממסעז זה אסור לעשות בשבת. אבל מי שז בזן שבס? מנין לנו? לא כעסה דויכל לא איססה, כאי יש בו קורס אלא מכלבו חיימו. מה הכלבו חיימו? ומה אבוידו שייחמורו, ודויכו שבס. אבוידו ביסא המיגדור שלו חש שבס, שוחטים בכל שבת מידין ומוסופין. בכל זאת רציח דויכו איסו. אומר רש"י, שאם היה רצח כהן, כהן רחמון אליסן רצח את חברו. ובזן צריכים עכשיו למיתו. ורוצה לעבוד אבוידה. אפילו שהוא באמצע אבוידה כבר, בזן שולחים ומביא נוי סוי לומוס. לטויסס מוסיפים שזה אפילו באופן שהאבוידה תתבטל, שאינם המאים מזבחי תכוכנו לומוס. רש"י מוסיף, אלא אם כן הוא כבר היה על המזבח עצמו והוא עוסק באבוידה, כי כתוב מאים מזבחי דורשים מאים ולא מעל מזבחי. למה רש"י צריך להוסיף זאת כאן? מסביר האורך לנר. שלא נטעה ונאמר שהסיבה שמפסיקים את עבודתו ולוקחים אותו למיסק הוא פסול לאבוידה. לא, לא זו הסיבה. כי אם זו הסיבה אז גם שהוא על המזבח עצמו באמצע אבוידה צריכים להפסיק אותו כי עבודתו פסולה. אלא מה הם רואים? שעבודתו כשרה. ובכל זאת מפסיקים את האבוידה אפילו שהאבוידה תתבטל. אז רואים שהדין מיסס בזן הוא גובר על האבוידה. עכשיו כך שבס שנדחס לפני אבוידה. ואינו יודעים שתהרצי דוי חויסו. הרי בסולם המעלות אנחנו רואים שרציחה, דהיינו להעמיד בבזן, זכה עם מיסאים, היא עומדת במעלה יותר גבוהה מאבוידה. שבס ברמה פחות מאבוידה, כי אבוידה דוחה שבס. אם כך שדימיס אז בזן, תדחה שבס. זה פתיחת דברי תנא. ומה היא אויינו או דו קומה? התנא ממשיך בברייסה שהזכרנו בדף הקודם. אויינוי? לא. בשבת אסור להרוג. אויינוי או קומה או חי קומה? יש לי פיר חלקה בו קבור מצ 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 מס מצ ושאין לו כויברים, שדו יחסה אבוידה, חז"ל דרושים, מגמור המגילה למדנו, מהפסוק המיותר בבל... ולאחורי מסווה שכתוב בנוזר, שאם יש כוין שצריך לעבוד אבוידה, ויש מס מצ ולפולוב, אז הוא עוזב את האבוידה ונטמע למס. אז מס מצווה הוא עומד ברמה יותר גבוהה מאבוידה. בכל זאת, ואם דו יחסה שבס, לא מצינו שקוברים מס מצווה בשבס אם כך, גם מיס אז בזן אפילו שהיא דוחה אבוידה, היא לא תדחה שבס. מה הטענה ממשיך שלב שלישי, עוד הרומה, מי אמר באמת? קבור מס מצווה תדחה שבס מכלבו חיימה, מותו כלבו חיימה. ומה אבוידו שהיא דויכו שבס? קבור מס מצווה דויכו איסו, מבלה אחו איסוי, שבס שנדחה מפני אבוידה. אין אי דין שתהי קבור מס מצווה דויכו איסו. ממילא, אנחנו עובדים כעת בשלב, שגם קבורס מס מצווה, וגם דין מסזבזן, שניהם ידחו שבס מהכלבו חי אכן, התנא ממשיך ומסיים, תלמוד לא יימא, לא יישא ורו, ובכל משהו, יישא איכם, לומדים גזיר השווה, שאין מיסא זבזן דו ייחוש מוסיף הריטבו, במעתה גם קבור אסמס מצווה לא דו חש כי כשנבוא למד, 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 ללמוד זה בקל וחי מיום, אל יישפיר חלקה וחי מיום. מיסא זבזן תוכיח שידויך חבוי דו ונדו ייחוש גם וגם אסמצווה אפילו שידויך חבוי דו, אין לו דו ייחוש אבס. על קופונים, נחזור לענייננו אין שום מקור מה שצריך את הפסוק לסברו, כי לולי הפסוק לסברו, הייתי אומר שמיס אסבז נוחה אבס מי קל וחיימו. עכשיו מבאר את הגימורים, לפי האוה מיניה, שמה שהברייסה צריכה לפסוק לסברו זה כיוון שעשה דוי חלוי ססי, אז איך נבאר את ההתחפטות של הטנא בשלוש שלבים מנה וחזור? לפי אהבה מיניה, ולמאי דסולי קדאיתם מיקורת קורת עשה ודו חלוי ססי, מאי, אין עוד כה מסבירה הגימור יוכל כה פתח ואמר. שתהא בזן דוחה שבס. מה אני מקיים שכתוב בשבת מחללו מויסימוס בשער מלוכס, חוץ בזן. אבל מיסס בזן דוחה שבס, דא עושה עשה ודוחה לאיססה. כמו שראינו שעשה של ציציס דוחה כלאיים, אז גם כאן העשה של מיססבזן ידחה על אף של שבס. או דרומה, עתן ממשיך ואומר השלב השני. אימא דאמרינן דא עושה עשה ודוחה לאיססה, היכן מצית כזה דבר? לאיססה גריידה, שאין בו עונש קורס, כמו כלאיים. לא איססה שיש בו קורס כמו שבת משמס לידי דוחה, אז לא צריך פסוק ברור שמססבזן אינה דוחה השבס. או דרומר שלב שלישי, או תו אסה דויכה לא איססה. איך זה עובד? לאו לא איססה חום ומיניה. הרי לא איססה עומד בדרגה יותר גבוהה מאסה לכאורה. כי לא איססה אם אדם עובר על לא איססה הוא חייב מלכס בדרך כלל. מה שאם כן אדם עובר על אסה מבטל אסה, אז על רוב האסס אין עונש. בכל זאת לקורסה אסה ודוכה ליה. כמו כליים וציציס, אדם לובש כליים חייב מלכס, אדם מבטל ציציס לא חייב מלכס, בכל זאת בא האסה ודוחה לא איססה. למה באמת? המצוין כאן בצד, גיליון השעשרה בקי ואיגר? עיין רמב"ן פרשס ישרי. הרמב"ן שם מסביר, הקיום של האסה זה בא מאהב עשה שם, אדם אוהב את הקודש ברוך אז הוא מקיים את ציוויו. אדם שאינו עובר על לא איססה זה בא מהיר עשה שם, הוא מפחד מהקודש ברוך ולכן הוא לא עובר על מה שהוא ציווה לא לעשות. לכן מצד אחד, כשמדברים על עונש, אדם שאיננו ירא, הוא עובר עליו, מגיע לו על עונש. אדם שאין לו אהבה, לא מקיים עשה, לא מגיע לו עונש. אבל אם מדברים על דחייה, אז אהבה עומדת ברמה יותר גבוהה מהירה, ולכן עשה דויכא לא יססה. אם כך, מה לי חומרא זוטרא, מה לי חומרא רבה? אם יש לך מקור שעשה דויכא לא יססה בכלאי בציציס, אפילו שלא יססה חמור יותר כי יש עליו עונש, אז מה לי שהוא חמור יותר כי יש עליו עונש של מלכס? מה לשוחררמות בחומרי רבה שיש עליו קורס. זאת אומרת שלפי האווה מיניה, הברייסה כאן אומרת לנו שכל ההנחה שהנחנו בכל הדפים עד כאן, מדף ג' לומד בייז, שאם יש לנו מקור שעש אדויכל לא ייסע שיש בקורס, זה לא נכון. אם יש לך מקור מותר, אז יש לך גם מקור לא בקורס. ולכן רצינו לפשוט מהברייסה הזו את כל קושייתנו. לכן צריך פסוק כאילו אז אסא דויכא לא אסא אפילו שיש בקורס. ועל זה הברייסה מסיימת באמת. אם כך, למה באמת מיסא זבזן לא דוחה שבס, הרי אסא דויכא לא אסא אפילו שיש בקורס. כאן יש גילוי מיוחד, תבודלם על לא אסברו. ממילא זו הייתה אב אמיניה, אבל רב שינברא שהפריך את אב אמיניה, כי מה שאתה רצה ללמוד שעסא דויכא לא אסא שיש בקורס, זה לא בגלל שעסא דויכא לא שיש בקורס. בדרך כלל לא דוחה, כי אי אפשר להשוות, כי להם בקורס אלא מהי עתנא רצה שמיסס בזן תדחה שבס מכלבוכיימו, כלבוכיימו מיוחד. למיסס בזן יש כלבוכיימו מאבויידה. וזה אמר עתנא, שפסוק מיוחד, לומר לא לדרוש את הכלבוכיימו, אלא שמיסס בזן אינה דרוכה שבס. אז שוב חוזרת השאלה. למה הוא צריכה ברייסה בדף ג' בית בייז לדרוש מעולהו שלא מייבמים ערבים? הרי אין עשת דויכל לא יססה. שיש בה כוס. בביאה הגי אלו איצטרך, צריך את הפוסק אולאו. סל כדאי תוך אמין אלוליה אולאו, הייתי חושב. תהא ואי איש אסח, אי האיסור שאיש אסח, שזה לאו שיש בו קורס, איש אסח שלא יהיה מוק ומצווה, יש עליו קורס. אח שנפטר והשיר ילדים, או שהוא גירש את אשתו, אם האח נושא אותה, זה יש בקורס. זה דובו שויו בכלל. יש פסוק אחרי כל הארייס, כי כל השייסים מכל התאי וישראל, כל הארייס שביניהם. אחוי סישו, איש אסח וכל השאר, ונכרסו. על כל הארייס יש קורס אחד. אז הוא גם היה בכלל הזה. ויוצאו מן הכלל ללמד. יצא מן הכלל, ויש פסוק בתוירא, האיסור הזה של איש אסח, אם לאחיך אין ילדים, תיאבם. זאת אומרת שהאיסור אותר ללמד, על היתר, לא ללמד על עצמו יוצאו, אלא ללמד על הכלל כולו יוצאו. זה בא ללמד על כל הקריסס שבארייס, שברגע שזה מתנגש עם מצווה סיבום, אז זה מותר ועושים מיבום. מניין לנו הכלל הזה? כי יש כלל, י"ג יותר נדרשת בהם, אחד הכללים זה זה, ואברייס uh, מפרשת דוגמה על הכלל הזה, לטניה. דור בושוי בכלל ויוצא מן הכלל, לא ילמד על עצמו יוצאו, אלא על הכלל כולו יוצאו. כיצד? דוגמה לכך. כתוב על הנפש אשר תאכל בוסו מזבח השלומים, ותומו סו יולוב. אדם אוכל בוסו שלומים בטומה. כתוב בפסוק ונכרסו, יש עליו חיוב קורס. לכאורה הפסוק הזה מיותר. ועל איש שלומים בכלל כל הקודשים היו. כבר כתוב בפסוק, כל איש אשר איכה מכל זרחם אל הקודשים אשר הקדישו ותומו לו ונכרסו. ולא מיוצו שלומים, להק איש אליהם ולא ימלוך. מה שלומים מיוחדים קודש מזמח? <אז> זה קורבן שמקריבים אותו. אף כל, מה שאמרנו בפסוק, כל איש אשר איכה מכל זרחם אל הקודשים. קודשים זה יכול לכלול גם קודש מזמח וגם קודש בדק הביס אדם הקדיש בהמה בלטמום <אז> לבדק הביס שימכרו את הבהמה ויקנו את הדברים מבדק הבייס, והלך אדם ושחט את הבהמה ואכל אותה בטומה. הייתי חושב שגם הוא חייב קורס. לא. מה, שלומי מיוחד עם קודשי מזבח? אף כל קודשי מזבח יוצאו מהכלל של הקורס קודשי בלג קבייס. זה דובו שויה בכלל, ויוצאו מהכלל ללמד שמדובר בקודשי מזבח על הכלל כולו יוצאו. או חנם ונאמר כך, אבה אמיניה, הבאך מתקן שהא, -Hey, הכוונה בראשי תיבות, אבה אמיניה, אי שעשה בכלל כל הראי אסו א� ולא מו יוצסו או להתיר אותה במוקו עם שהאח נפטר בלי ילדים. להקיש שלא את כל הרייס ולא ימלוך. מה איש עשה במוקו עם כמיץ סיבום? אף כל הרייס נאמר שריון במוקו עם כמיץ סיבום. לכן צריך את הפסוק הולאו שלא ליבם אחוי שישו. טמאה גימורי, מי דומה? מה ההשוואה? אוסום בשלומים למשל. כלל באיסור. יש כלל שאוסר כל הקודושים לאכול בטומה וחיוב קורס. ופרט באיסור. הפרט שנאמר בשלומים אותו דבר, שיש איסור לאכול בטומי וחיוב קורס. אז euh, יוצו ללמד דבר מיותר. לא ללמד עלי עצמו יוצו, ולמד על כלל כולו יוצו, כי אם לא, למו יוצו. אבל כאן, אוחי, כלל באיסו. יש איסור על כל הראיס, כולל אישסח. הוא פרט באתו. הפרט שיצא באשסח מוקיימי, בום, זה להתר, להתיר. אז פה אתה לא יכול לומר, לא מו יוצו, לא מו יוצו. להתיר בו, לא להתיר בכולם. הולו דומה. אלו לכלל אחר שיש לנו בי"ג מידה שאתה רא נדרשת בהם. מידה אחרת. למה זה דומה? לדובו שהויה בכלל, ויוצא לידם בדובר החודש, שאינו מפורש בכל הכלל. שאי אתה יכול להחזיר או לכלולוי, שיהיו בו שאר הדינים של הכלל, וכן ללמוד ממנו לשאר הפרטים שבכלל, עד שיחזירנו לך הכוס בפירוש. מביאה הגימור דוגמה גם למידה הזו, לטניה. דובו אושויה בכלל ויוצא לידר בדובר החודש היא התורה של להחזירו לכלולוי עד שיחזירנו לך הכוס בפירוש. כיצד? דוגמה לכך. כתוב בפסוק בהשם מצוירו. מצוירו ביום השמיני אחרי שעובר את סדר הטהרה הוא צריך להביא אושום. ושוחט אשא כבש במקום אשר אישך תשא חתוס אשא אילו במקום הקוידש כי כחטוס או אושום הוא לכהן. שאם תמוד לא עם הכחטוס או אושום, אומר רש"י למה צריך לומר לי שיש לו דין של חטוס? אם לומר שצריך לשחוט אותו בצופן, הרי רק ונאמר בו, ואשוחט אסא כבש במקום אשר אישחט אסא חטוס, בצופן. אם למדנו דומי ואכילוסוי, איך סדר הזריקה צריך לזרוק על המזבח, ואיך אוכלים את הבשר, מי אוכל את הבשר, ומה עושים עם ההימורים, הרי כתוב בפרש הסב, כל דיני אושום, וזה בכלל כל האשומס. ומה אתה מודלם כחטוס או אושום? לפי שיוצו אושום בצוירו מכלל שאר השומס של פרשת סב, לידו עם בדובר החודש שאין בשער השומויס. בבויין יד ובויין רגל איימוניס. יש מוסיפים, מוסיפים כאן ואויזן. דהיינו, בהשע המצור יש דין שאין בשער השומויס. צריך לקחת מהאדם, מלבד מה שמזים על המזבח, מזים גם על בויין יוד איימוניס של המצור, ועל בויין רגל איימוניס, ועל תנוח אייזנא איימוניס. אם כך יש בו דין חדש יוצא לידו בדובר החודש, אז אי אתה יכול להחזיר או לכלולו אלה שאר הדינים שיש בשער השומויס. אם כך יוכל לא יהיה תוהו מתנדומים, לא צריך בכלל לזרוק על המזבח, אולי רק על התנוך ועל הרגליים. ואימור נגע במזבח, לא צריך לתת את האימור נגע במזבח. תעמוד לא אימהו, כי ככה תעשו או שמו, מאחת תעשו תוהו מתנדומים והימור נגע במזבח. ואילו יהד רקו, לולי שהפסוק היה מחזיר אותו לדיני אב אמיני נופק, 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 לא נופק, הוא יצא מהכלל, ויש בו דינים חדשים. והדינים של כלל השומויס לא נוהג, לא, לא נהגים בהם. בראש הזה. וודאי שלא לומדים בראש הזה לשער השומויס. אם כך או חינם, הווה אמיניה, איש אסרדי אישת ראישת תרואה, שער הרייס לא היא. גם לולא הפסוק, או לא, הייתי אומר, זה יוצא לוד בדובר החודש. בדובר החודש, שהם בשער, בשער יש איסור, וכאן, יש לי כאן היתר מיוחד במוקויבו, אז זה עצה לדון רק עליו. אם אתה יכול להחזיר לכלולוי וללמוד ממנו לשער הרייס. במילה שוב הפסוק עולה או יו אלו מנסה הגימור לומר, נכון שעל פי העמידו של דובו שואל בכלל ויוצא מן הכלל לא דון, אני לא יכול ללמוד על כל הכלל, כי זה יוצא לא בדובר החודש. אבל סל כדאי תוכה מיני, תייסי במה מוצינו מישסך, מה מוצינו עדיין אפשר ללמוד. מה נלמד? מישסך אפילו שיש בזה איסר קורס, הטרם עתירה את האיסור הזה, מי יעבנו? אף אחו איסיש או טיס איסי נלמד מה מוצינו בענייניו. דוחה הגימור עם מי דומה? אוסום חד א יש רק איסור אחד של איש אסך. אוכל תרי איסורי, הרי בכל אחוי סישו שנופלת לאיבום, יש שתי איסורים. היא גם איש אסך וגם אחוי סישו. אז אי אפשר ללמוד במה מציינו. אם כך, שוב, לא נצרח הפסוק כל יום. הוא דאג עם מורה. מהו דתאים אתם אלולי אוליו, הייתי אומר. אויל ואיש תרא איש תרא. כיוון שהותר איסורי איש אסך שהיה עליה כשמת אחיו ולא בנים, הותר גם האיסור של אחוי סישו. ומינו תמרי שאומרים כזה כלל, דאמרינן אויל ואיש תרא לטעמי. הפרייסה הזו עוסקת בדין מצוירו. כמו שהזכרנו מקודם, מצוירו אחרי גמר סיידא תהרוסוי הכהן יוצא מחוץ למחנה, רואה והנה נו פולגה הצורס, עושה את כל הסיידא של תגלחס וציפורים, הוא סופר שבע סיומים מחוץ לאולוי, והוא טובל, הוא נתער, עכשיו הוא במצב שמחוסר כיפורים. דהיינו, הוא כבר טהור לעניין חולים, לעניין טרומי, הוא כבר לא טבולים. לעיין קודשים הוא עדיין אסור בקודשים כי הוא מחוס הכיפורים עדיין לא השלים את הערתו בהבאת הקורבנות. ביום השמיני בבוקר הוא מביא את הקורבנות והוא כבר טהור לגמרי גם לעיין קודשים. עכשיו כך כמו שהזכרנו מקודם, בסדר הקרוב עשה שם את הוא צריך להכניס את בוינוס סיוד או בוינוס רגלו וגם את התנוך לעזוה. אז להר הביס הוא יכול להיכנס. כיוון שמחוס הכיפורים אסור רק להיכנס לעזוה. אז הוא נכנס לעזרא סנושים, וכתוב שאת שער ניקונר, השער המזרחי של האזורי, לא קידשו את החלל שלו, כדי שהוא יכל לעמוד בחלל הזה. ואז הוא מכניס רק את האצבעות שלו, ואת התנוך, כדי שיעזו עליו, ואז גומרים את סדר הקרובה, אז הוא כבר טהור לגמרי, ויכול להיכנס, ויכול לאכול קודשים. עכשיו, מה קורה? מצרירו שחל שמיני שלוי בערב הפסח. אם זה היה יום אחר, היינו אומרים לו חכה ליום אחר, אבל בערב הפסח, שאם הוא לא יביא היום את הקורבנות, הוא לא יכל להקריב את קורבן הפסח, כי הוא יהיה אסור בקודשים, הוא יהיה אסור באכילת הקורבן פסח, הוא יהיה אסור בהקרבת הקורבן פסח. ומה קרה? וראו קרי בואי ביום וטובן. הוא ראה קרי, הוא טבל. עכשיו הוא במצב של טבול יום שב לקרי. ראשי מדייק שדווקא קרי, שדווקא תום היוצא מגופוי, כי אם היה תומה אחרת, אפילו תום אמס, מותר לו להיכנס, מותר לו להיכנס למחנה לוויה. אבל ברגע שהוא בלכרי, אז אסור לו להיכנס אפילו אחרי הטבילה, עד ערב שמש, עד שתשקע השמט הוא טבול יואים, ואסור לו להיכנס גם לא להר הביס, לא לעזרא סנושים. אז איך הוא ייכנס למטנו דומים? הוא לא יוכל להיכנס. אז ממילא, הוא לא יוכל לאכול את קרבן הפסח בלילה, אז הוא לא יוכל להקריא את קרבן הפסח. אמרו חכמים, אף על פי שאין טבול יוים אחר נכנס לעזרא סנושים, זה נכנס, למה? מותוב שיובוי אסה, שיש בו בי קורס, ביטול קורם פסח יש בי קור ויתחה אסה שוישלחו מן המחנה שלא ייכנס הטבול יוים לעזרס נושים, שאין בקורס. ואומר רבי יחנון דבר תוירו, אפילו אסה לסבי אפילו אסה אין וישלחו מן המחנה לא נאמר על זה על טבול יוים. שנאמר אני יודע שזה רק דרבונו. שנאמר ויאמר עוד בקהל יהודו לפני החוצר החדושו. מהי חוצר החדושו? למה קוראים לחצר החיצונה לעזרס נושים, חוצר החדושו? ועומר רבי יחנון שהחישו בדבורים. באותו יום חידשו תקנה, ואומרו תבול יוים לא יקונס למאכנה לוייה. ממילא זה רק איסור דה רבונון, ויתירו זאת כדי שיוכל להיטהר ולהביא את קורבן האושם שלו, ויוכל אחר כך להביא את קורבן הפסח. מעשה מרש"י משמע שרבי ירחנון חולק על התנא של הברייסה, התנא כן אומרו שזה אסה, רק האסה הזה יותר חשוב, כי יש בו איכורס. רבי ירחנון חולק, תואיסס מבהרים איך רבי ירחנון יכול לחלוק על ברייסה, יש לו מקור במשנה בקיידים. אבל טויסס מסכימים יותר לומר שרבי יוחנן בא לפרש את דברי התענה. שאין הכוונה אסם ממש, הכוונה איסוד דה ואיסוד ואיסא דה נדחה. עכשיו כך, ועומר עולה. על מה עולה עולה? אז ראשי מביא. למסכת זבוכים נחלקו. מה ההיתר של המצוירו להכניס את אבוינוס להזוים? אבוינוס עצמם הוא מכניס פנימה. כי אפשר להוציא את הדם החוצה, כי הדם יפסל ביועצה. איך הוא מכניס? אז יש אומרים שכאן התרם... מלמדת אותנו שביה במקצעס לא שמו ביה. וגם אדם אחר לא מצויר, הוא יכניס רק אצבע, הוא לא נכנס רוב גופו אלא ביה במקצעס, אז הוא לא חייב קורס. אבל הוא לא אומר אחרת. הוא אומר ביה במקצעס שמו ביה. וכאן התירה היא תירה. התירה כותבת מפורש על מצויר או צריך לעזור. ימין, התירה מתירה כאן באופן ספציפי שיעשה ביה במקצעס ויכניס את הבורינוס בעודו עומד בשער ניקונור כדי שיעזו עליו. אז שאלו את עולה אם כך איך תסתדר עם הברייס הזו? כאן בברייס הזו מדובר בבעל קרי. בעל קרי, אפילו שהוא כבר טבע לו טבול יוים, אז לעניין להיכונס לאזורי, הוא עדיין ממש כמו תומן. ויש עליו חיוב קורס, אם הוא נכנס לאזורי. אם כך, איך התרנו לו? אם אנחנו אומרים שביה במקצס לא ישמו ביה, אז ברור שמותר לו להכניס את הבוינוס. אבל לשיטתך שביה במקצס שמו ביה, איך התרנו לו להכניס את הבוינוס? מילא האיסור של מכוס הכיפורים, מכוס הכיפורים גם ליהן קודשים, נחשב כתומא גמור. בכל זאת, כאן התרא מתירה. התרא מתירה את האיסור הספציפי הזה, אפילו שיש בו קורס להכניס את האצבעות. אבל את האיסור קרא, התרא לא התירה, התרא לא דיברה עם יציר ראשו בלקרי. וכאן בלקרי אפילו שותפו ליואים, הוא נחשב לתומא גמור ליהן קודשים, לעניין כניסה לביס המקדוש. אז איך אתה מתיר את האיסור הזה? והוא אמר אולה, מה הטעם? אויל ואותה לצרתוי. הותר לקירויואים. כיוון שהתירא אומרת לי שהאיסור הזה שמחוס לכיפורים, שהוא מדוהי רייסה, הותר כאן, אז ביחד איתו יותרו כל האיסורים המקריים, אפילו שבדרך כלל הוא לא בלקרי. התירא מדברת על האיסור שהוא חייב תמיד להיות, מצוירו. ברגע שהתירא מתירה איסור שחייב להיות, אז יש כאן היתר גם לאיסורים שהיו בדרך מקרה. אם כך, גם בנדוננו. התירא באה ואומרת, אי שסח, שהאח נפטר בלי בנים, בלי זרע, צריך לעבם אותו. זאת אומרת שהתרא מתירה את איסור אי שסח. הואיל ואישתרה אישתרה. ברגע שהיא מתירה איסור אישתרה, אז גם שיש בדרך מקרה עוד איסורים, אם את האיסור הזה שהוא תמיד יש, מתירה דרך אגב גם איתורים שבדרך, שבדרך מקרה. זאת אומרת שאם בדרך מקרה האיש הסח הזו היא גם אחו אישו למשל, אז גם האיסור הזה יהיה מותר. הואיל לכן צריך פסוק כל לאו לומר שהחויסי סישו איננה מתייבמת. טמאה גימורי, מי דומה לדאולה? זה לא דומה. תנח איכא דנוסו מס ואחר כך נוסו חי. זה אני כאן יכול להבין לדמות לדין של לולה. שהיו לי כאן שתי אחים, ראובן ושימן. ראובן ושימן נשאו שתי אחיות, ראובן נשא את ראוכל ושימן נשא את ליון. אז אם סדר הדברים היה כך, שראובן התחתן עם ראוכל, ואז ראוכל נאסרה על שמן, מדין אי שסח. ואחר כך נשא שמן את ליאו, ונוסף עוד איסור על רוכל, מעתה היא אסורה על שמן שתי איסורים, אי שסח, ועוד איסור אחוי סישו. עכשיו כך, זה ממש דומה לעניין שאולה דיבר בו, שהיה איסור של מצוירו, הוא היה מחוץ לכיפורים, היה אסור לו להיכנס מצוירו, מחוץ לכיפורים מצוירו עדיין כמו מצוירו גמור, לעניין כניסה לביס המקדוש, והיה אסור לו להיכנס לביס המקדוש. אחר כך חל עליו עוד איסור של קרי. אז האיסור הראשוני נופל, גם האיסור השני נופל. אז גם גם אצלנו כך. דמיגוד דאישתרא איסורי שסח שבא קודם, אישתרנא מייסור אחוי סישו שבא אחר כך. ולכן לולי הפוסק קולאו, הייתה אחוי סישו מתייבמת. אלו באופן שהיה להפך. נוסו חי, קודם כל שמן שהוא נשאר בחיים, הוא נשא את ליאו ואחר כך נוסמס, ואחר כך ראובן אחיו, הוא נשא את רוכל. עוד לפני שהוא נשא את רוכל, רוכל כבר הייתה אסורה על שמן מדין אחוי סישו. עכשיו נוסף עליה עוד איסור של איסור איש אסך אבל איסור אחוי אישו קודם. אז מנין לנו? אין לנו כאן אה, אה, מקור מדברי יולה. כי יולה דיבר באופן שהאיסור הקודם נופל לאיסור הבא שבא אחריו גם נופל. אבל איסור קודם לאיסור שמותר, האיסור הקודם עדיין נשאר. אז שהיא נופלת לאיבום, והאיסור החדש, האיסור השני של איש אסך נופל, מנין שהאיסור הקדום של אחוי סישו גם נופל איתו. אז לא צריך את הפוסק כולו לאופן הזה. ממשיכה הגימוריה. הוא כמו שהגימור עוד מעט תבין, הוא דיבר שראה קרי ביום השמיני. זאת אומרת, הוא דייק ביום השמיני. שאם הוא ראה קרי בליל שמיני, לפני שהגיע הבוקר, לפני שהגיע הזמן שהוא יכול להקריב קורבנות, ועל זה התייר אומרת, שיכול להכניס את הבוינוס אפילו שמחוץ הכיפורים, התיאור כאן את האיסור של קורס, של כניסת מחוץ הכיפורים במקצע לביס המקדוש. אז לא נאמר שאם אחר כך, בבוקר, מגיע העניין שמחוץ לכיפורים, אז נופל האיסור שמחוץ לכיפורים, נופל האיסור קרי. אולי לא דיבר בזה. למה? כי כבר היה איסור של קרי עוד לפני שהגיע עטה שמחוץ לכיפורים. אם כן, גם בענייננו. ואפילו נוסא מס. נאמין. אפילו שראובן, שהוא מת עכשיו בלי זרע, הוא נשא קודם את רוכל. תנא חייכה, מה כן יכול לדמות לאופן שדומה לאולי? איכא דנוסא מס הוא מס. ראובן נשא את, ראו את רוכל, והוא נפטר בלי ילדים. עכשיו רוכל נפלה לפני שמן, ויש אסך שיש לה היתר אחר כך נוסו חי. שמן, עוד קודם שעשה איבום, הוא הלך והתחתן עם אחותה של רוחל עם ליו אסור לו לעשות זאת מדרבנון, זה החויס זקוקו כוסו, כמו שנראה לאלון. הוא עבר ליסוד הרבונון דחזי לדבייני ביני, כבר היה היתר על רוחל האיסור של איש אסך כבר היה עליו היתר, אז גם איסורים שבאים אחר כך, איסורים של החויס אישו, הם לא חלים. אלא נוסו מס ולא אימס. ראובן עשה את רוחל ועדיין לא מת, ואחר כך נוסו חי. עד עכשיו שתי האיסורים חלו על רוחל. רוחל אסורה לשימן גם איש אסך וגם אחוי סישו. ועכשיו הוא מת? לא היה רגע שהאיסור איש אסך היה מותר עוד לפני שאיסר אחוי סישו חל, כדי שנאמר כשם שזה מותר, כך גם לא חל איסור חדש. לא היה כזה רגע. לא יחזה לכלל. מי לא אמוי דהולה? הרי הוא נקט שרוע קרי ביום השמיני, למה הוא דקדק ולומה, ואמר כך? שאם שאמרו קרי בליל שמיני, שאין מהכניסי אותה לב לבויינוייס, שלא יוצא בשור שירו אלוהי בקורבין. תשמע, יהיה הבוקר, אז מה אני אומר? התירה מתירה לו להכניס אצבעות, התירה לא התירה לו עדיין. כי כבר יש לו איסור בל קרי, אז כבר לא חל לה היתר, אז גם כאן. ברגע שהיא גם אחוי סישה וגם איש אסח, אז לא חל לה היתר על איש אסח, ואחוי סישו, כי, כי, כי האיסור של אחוי סישו כבר קדם ליתר לאיש לא א� במילה שוב, למה צריך את הפסוק הלאו? אל אומרת הגימור, אין אוכל נעמי, בדרך כלל לא צריך פסוק הלאו, רק לאופן אחד מסוים, כי יצטריך הלאו. איכד אונו סומס, ראו ונשא את רוכל, הוא מס, אז עכשיו רוכל אסורה על שמן מדין אחוז, מדיני שסך, והאיסור הזה עתיראי טירא, ואחר כך נוסחה עכשיו שמנושא את החוטה ליום. אז אומרים, כיבני אישתר אישו איש אסח, אישתר גם אישרו אחו איסישו. ובאופן זה נאמר לו, ליבם את אחות אשתו, כי שתי האישורים אותרו. בא פסוק הלאו ואומר, לא, אל תרבם אותה. אז למעשה, עכשיו כבר השבנו את השאלה שהקשינו בסוף דף ג' לדבייז, למה צריך פסוק הלאו? זה נצרך לאופן אחד מסוים. בשיעור הבא נראה בעזרת השם, המשך הדף, עוד תירוץ. ועוד דרך בהבנת הברייסה בדף ג' לומד לא ביז. עד כאן דף זין.